מאוד, אם היה לי אפילו קרוון משלי. של להאמין, אבל זה קורה בישראל 2015. חשמל, אלפי בתים נותקו מרשת החשמל היום, כפי ששמענו בתחילת המהדורה, 17,000 מנותקים בשעה זו, אולי יותר מכך בעקבות מה ששמענו מאשקלון. חברת החשמל אומרת שבסך הכל בימי חורף זה די רגיל בסדר הגודל הזה. כתבתנו דנה בן שמעון התלוותה לאנשי חברת החשמל ביום עבודה קשה במיוחד. יש שם עד שקרס על כבל חשמל, זה בטיפול כרגע. במוקד 103 של חברת החשמל נכנסו הבוקר להילוך גבוה, אולי גבוה מדי. כאן אמנם קיבלו אין ספור שיחות של אזרחים מודאגים. זה בכלל 3 שעות לפחות עד שיחזור החשמל. אבל אם להודות על האמת, זה לא היה שונה מעוד יום חורפי שגרתי. ברמת העיקרון הכל יחסית בשליטה, הכל עובר בסדר. יש הרבה שיחות בעיקר על מפגעים, על גיזום, על אנשים אפילו התקשרו לציין על עמודי חשמל שנמצא ליד המץ, כאילו הם ממש חוששים לדברים קטנים. צוותי חברת החשמל היו מוכנים לגרוע מכל, לקח מסופת השלגים בחורף שעבר, אלא שבפועל הם פגשו מעט תקלות יחסית. בוקר טוב, חברת חשמל. אני עכשיו יורד מכיוון הר הרצל לכיוון עין כרם. מה קורה אצלכם? אין חשמל. האמת שגם לבית חולים מלאים לא חשמל. אני לא תזכור לכם. מקריאה לקריאה, ברק ואיציק ממהרים למקום התקלה לטפל בעוד פנייה של הכוח שנותק מחשמל. קרנתי ב-6 בבוקר אצלי לעבודה. כן. ונתקענו, פלו בלי חשמל. השעה 12 בצהריים הם ממשיכים למרכז השנאים לבדוק את עומס החשמל ונתקלים בלא פחות מהפתעה. כרגע אין עומסים, אנחנו לא בסיביקיש, בינתיים הכל רגוע כאן. ממש לגמרי. אבל גם זה לא מרגיע את הירושלמים שממש לא שכחו את השלג והסופה של דצמבר שעבר. שנה שעברה, לא צריך להגיד לך, קטסטרופה. בשנה של החשמל התפוצץ. וזה היה גרם להפסקת חשמל בשכונה. שנה שעברה עבדנו פה על גז, יום שלם, רק גז. עם נרות ופנסים, באמת. דווקא בשרון ובשפלה נגרמו הפעם נזקים רבים עקב הרוחות הזאת. אלפי בתי אב נותקו מחשמל. בקצרין פגע ברק בעמוד חשמל, ואלו כבר תמונות מהיישוב יצהר, שם קרס קו מתח גבוה. כל זה רק נאמר נכון לשעה זו.